טוב, שלום, צהריים טובים לכולם. יש לנו בערך 20-25 דקות ביחד, כולל קצת זמן לשאלות. אני מייצג פה היום את עמותת נגישות ישראל. מישהו שמע עליה? על העמותה? שמעו. אני אקדיש דקה וחצי לקשר שלי עם העמותה ואיך אני מתחבר לזה. לי יש חברה, החברה הזאת, A2Z, זו חברה שכבר הרבה מאוד שנים מלווה ארגונים, חברות, בכל מה שקשור לתהליכי השיווק, קידום, פרסום שלהם באינטרנט. ואנחנו התנדבנו בעמותה, כמובן בפרו בונו, התנדבות מלאה. לימים נהייתי חבר עמותה, גיליתי עמותה מדהימה, שפועלת כבר הרבה מאוד שנים, בנחישות רבה מאוד, בכל תחומי הנגישות, לא רק אינטרנט, אינטרנט זה משהו שהתפתח בתקופה האחרונה, החל מהנגשה של פינות פארק מונגשות, דרך חינוך, דרך חקיקה בכנסת. באיזשהו שלב ביקשו שאני אצטרף להיות חבר הנהלה, חבר בורד בעמותה, ללוות אותם קצת יותר מקרוב, ואז נכנסו לתוקף מה שנקרא תקנות נגישות השירות לאינטרנט. ואנחנו כחברת אינטרנט החלטנו שאנחנו לוקחים את התחום הזה ומוסיפים את ההנגשה באינטרנט לסל השירותים שאנחנו נותנים ללקוחות שלנו, ומלווים ארגונים בתהליכי ההנגשה של הנכסים הדיגיטליים שלהם. ואז כמו שאומרים שלא לשמוע בא לשמוע, היום אנחנו מלווים כ-150 חברות מהארגונים הכי גדולים בארץ, חלקם ארגונים לימודיים, בתהליך ההנגשה של אתרי האינטרנט ושאר הנכסים הדיגיטליים שלהם. ככה הגענו לנושא, ואם יש עוד אנקדוטה, מישהו פה קצת מכיר את הנושא של קידום אתרים בגוגל? שאני רוצה שהאתר שלי יעלה? מכירים. אז מה שהסתבר זה שנגישות אתרים מאוד קרוב לקידום אתרים בגוגל, מהסיבה הפשוטה שמה שהעיוור לא רואה כשהוא גולש באתר, גם גוגל לא רואה. כי כשגוגל סורק את האתרים על מנת לדרג אותם, לקדם אותם, הוא סורק על ידי תוכנה שהיא מאוד דומה לתוכנה שמאפשרת לעיוורים לגלוש באתרים, שמקריאה להם את האתרים. ומה שהתוכנה לא יודעת לקרוא, אז גם התוכנה של גוגל לא יודעת לקרוא. ככה התגלגלנו לנושא הזה, וכאמור היום זה חלק מאוד נחמד מהפעילות שלנו. אני ממשיך גם להרצות בעמותה על התחומים האלה, וזה החיבור שלי לכל הנושא. אני צולל פנימה, בכל ההרצאות יוצא לי להרצות על זה עשרות פעמים בשנה, וכל הרצאה אני מנסה לראות איך טיפה לטייב את הפיץ' שיהיה יותר ברור. ולגבי השאלה מהו אתר נגיש, ההסבר שמצאתי שהוא עובר בצורה הכי חדה וברורה הוא ההסבר הבא. אתר נגיש זה אתר שכל אחד יכול לגלוש, לקבל מידע, לבצע פעולה בחושים שנשארו לו. מה זה אומר לי, בתור מי שאמור להנגיש את האתר? שאני לא יכול לבסס אף פעולה או קבלת מידע באתר על חוש אחד בלבד. כי אם לגולש אין את אותו חוש, הוא לא יכול לגלוש באתר. ולכן מה המשמעות של זה? שלכל הנאה לפעולה, מידע, כל פעולה שאני רוצה לבצע באתר, אני צריך לתת חלופה, שהיא לא תהיה מושתתת על חוש אחד בלבד, אלא לאפשר חלופה. אם הבנתי את זה, הבנתי את כל עולם הנגישות. שלכל פעולה אני צריך לאפשר חלופה שלא תהיה בנויה על חוש אחד בלבד. למי זה פונה? לקויות ראייה, אנשים עם לקויות ראייה, לקויות שמיעה, בעיות מוטוריות. לדוגמה, אני הרבה פעמים נותן את הדוגמה שאבא שלי, זכרונו לברכה, שנכנס למחשבים בגיל מבוגר, ואיך הוא היה מתעצבן כשהוא מנסה להגיע עם העכבר בדיוק על ה-X הקטן ולפגוע ב-X הקטן. נגישות פונה גם לזה. אחד הפרמטרים בתקן של הנגישות אומר שאפשר יהיה לגלוש באתר ללא עכבר בלבד, אלא
באמצעות המקלדת, ופה מדובר על מקלדת רגילה לחלוטין, לא מקלדת של עיוורים, אלא כל מקלדת. השקף הבא יראה לנו מסכי ההפעלה, איך אני יכול לגלוש ולהפעיל אתר בלי עכבר בלבד. אז פונה לתחום של, אמרנו, לקויות שמיעה, לקויות ראייה, בעיות מוטוריות, כל התחום של בעיות קשב וריכוז, כל הריטלינים למיניהם, פחות או יותר כולנו, ותחום אחר באוכלוסייה שהם לא בהכרח סובלים מנחות כזאת או אחרת, שגם הנגישות עוזרת להם מאוד, בעצם נתנו כבר דוגמה, מי אלה? אני חייב לשאול מדי פעם משהו כדי שאני אבין שאני עוד איתכם. המבוגרים, בדיוק ככה, תודה רבה. שלא, בלי קשר לנחות, אני אומר לכם מידיעה שאתר נגיש עוזר להם מאוד לגלוש באתר, כי הכל יותר ברור. מה שהמחקרים מראים, מחקרים של גוגל, מחקרים של מייקרוסופט, שבערך רבע מהאוכלוסייה זקוקה או יכולה להיעזר בפתרונות נגישים באינטרנט, מה שזה מפנה תשומת ליבנו בתור בעלי עסקים, ארגונים, שיש פה פוטנציאל עסקי מאוד גדול, שאם האתר שלי לא נגיש, הפוטנציאל הזה הוא לא מאומש, או אולי אפילו יותר גרוע מזה, הפוטנציאל ילך למי שכן נגיש. סביב הסיפור הזה התפתח תקן, התקן הוא תקן אמריקאי, שגיירו אותו בישראל, השאירו את הרוב אותו דבר, אבל קצת היו צריכים בישראל חייבים, טיפה היהודים לשנות קצת, אז שינו קצת, אבל בגדול זה מבוסס על תקן עולמי. התקן הוא מאוד ארוך, מורכב, מסורבל, מסובך, לא ברור. הוא גם נכתב פעם, עוד לפני שהיו פייסבוקים, ולפני שהיו אתרי מובייל, אז ככה בטח לפני שהיו אפליקציות, ככה שיש דברים שהטכנולוגיה מתקדמת הרבה יותר מהחקיקה ומהתקן, אז הוא לא נותן מענה לכל דבר, ולכן צריך לייצר בו איזושהי התמחות. אנחנו עובדים עם התקן הזה כבר 4 שנים, שבשנות אדם זה הרבה יותר, כי יותר מבן אדם אחד, צוות שלם עבד על זה, ועד היום אנחנו מתלבטים בכל מיני סוגיות שעולות מתוך טכנולוגיות שאנחנו צריכים להגיד נגישות או לא נגישות, ומה צריכה להיות החלופה. התו תקן הזה, זה תו תקן של העמותה, של עמותת נגישות ישראל. קצת מצחיק אולי שהעמותה קובעת תו תקן, אז אין לו איזושהי אסמכתא חוקית. מבחינה חוקית לא חייבים את התקן, אני כן ממליץ לשים את התקן, כי הוא נהיה די פקטו סטנדרט בשוק, זה מה שהשוק מכיר, ואם כבר עשיתי והשקעתי את כל העבודה והנגשתי את האתר, אז כבר בואו נשים תו שיראה לגולשים שהאתר שלי אכן נגיש. הדבר היחידי אגב שהחוק כן מחייב, כי החוק הוא חוק, חוק הנגישות הוא חוק, יש תקנות, יש לוחות זמנים, נראה פה עוד מעט שקף עם לוחות הזמנים, וכל האתרים, כל האתרים שנותנים שירות או מידע לציבור, חייבים להיות נגישים לאנשים עם מוגבלות, לפי לוח זמנים שהמחוקק קבע. הדבר היחידי שאני כן חייב לעשות, אני לא חייב להעסיק יועץ, מלווה, אני לא חייב לשים את התקן של העמותה, הדבר היחידי חוץ מלהנגיש באמת, אני צריך לשים באתר שלי הצהרה, הצהרת נגישות, שאומרת לגולש, עשינו, הנגשנו, ככה וככה, לא הנגשנו מסיבות שהן מוצדקות, אם יש בעיה, דבר איתי. זאת רוח החוק שכל תחום ההנגשה מבוסס על ההצהרה, על האחריות האישית שלי בתור הארגון, הארגון המנגיש. מה שאני אעשה עכשיו, בכמה דקות נראה קצת דוגמאות, חלקן כלליות, חלקן מתוך התחום האקדמי, לא בגלל שזה מראה איזושהי טכנולוגית למידה, אבל מזה אתם תוכלו להקיש בקלות על מה אתם צריכים להקפיד ב... אמצעים או פתרונות של טכנולוגיות למידה. בסדר? אפשר להתקדם? כן. אפשר. אז זאת הדוגמה שאמרתי לגבי הפעלה של האתר ללא עכבר. ההפעלה צריכה להיות מאוד פשוטה וקלה. לחיצה על לחצן טאב במקלדת רגילה. מקלדת רגילה, בסדר? מאפשרת לי לעבור מלינק ללינק מלינק ללינק, אם האתר אכן נבנה נכון ברמת הקוד. אני רוצה ללכת אחורה שיפטה ואני רוצה להיכנס פנימה, אנטר כרגיל. דוגמה אחרת, למה אני מציג את זה? כי בנגישות, אנחנו מדברים על נגישות אינטרנט, אבל נגישות היא התחילה עוד נגישות מבנה, מה שנקרא תחום מטוס. ואז הדברים ברורים, יש איזשהו תקן לרוחב דלת, עובר לא עובר, יש איזשהו תקן לרמפה, אין רמפה לבמה פה? נאמר? לא נגיש.
יש תקן לרמפה, איזה שיפוע יכולה להיות, עומד בתקן, לא עומד בתקן, אין פה שאלה. אבל באינטרנט, איך אני מסביר מה זה נגישות באינטרנט? אני נכנס וגולש, מה הבעיה? ולכן בעצם אני פה, כדי טיפה להמחיש למי עלולה להיות בעיה, ובאיזה אזורים עלולה להיות בעיה. ולכן אני שואל אתכם, המפה הזאת, זה מפה של הטיוב, של האנדרגראונד בלונדון, וזו מפה כפי שהיא מופיעה בחלק מהאתרי האינטרנט בבריטניה. והשאלה שאני שואל אתכם, למי עלולה להיות בעיה עם מפה כזאת? מעולה, איך עיוור צבעים יראה את זה? ככה. עכשיו לך תסתדר. ואם אני זוכר נכון את ההגדה שהיו מספרים לנו, שאני אמור להצליח לעבור מכל נקודה לכל נקודה במקסימום שתי החלפות. איך אני אמצא? מה הפתרון? מצוין. דוגמה. הקו הזה יהיה מפוספס, זה משבצות, זה פליפלאפ לאחור, וזה כבר יותר נגיש. מה עוד? מספרים, לשים מקרא. אלה קווי 1, זה קו 2 וכן הלאה. כבר יהיה יותר נגיש? אם אני לא מודע לזה, למה שאני אחשוב שלמישהו תהיה פה בעיה? לכאורה זה מאוד נגיש וברור. לא לכולם. בואו נראה עוד קצת דוגמאות. יש פה מישהו מבר אילן? מה? אנחנו קצת עובדים איתכם עכשיו. אני מקווה שעוד מעט זה יהיה יותר בסדר. דוגמה, לא חס וחלילה בשביל לרדת על אף אחד, פשוט אני למדתי מההרצאות שכשאני נותן דוגמאות על אתרים רלוונטיים, אנשים יותר קשובים וזה יותר מדבר אליהם. יש תחום שחלק מלקויי הראייה סובלים ממנו, שזה התחום של הקונטרסט, הניגודיות, בין מה? בין צבע פונט לצבע רקע. ואתם יודעים איך אם זה לא עומד בתקן, איך הם רואים את זה? כמו שאנחנו גולשים באינטרנט, או מנסים לעבוד באינטרנט, ובלי משקפיים, מי שצריך משקפיים. אוקיי? איך אנחנו רואים את זה? מרוח, מטושטש, אי אפשר להכיל את זה, אתה לא יכול לגלוש, אתה לא יכול לעבוד. ולכן התקן קבע איזשהו יחס, זה ממש לא משנה, זה יחס 4.5, 1:4.5, בין צבע פונט לצבע רקע. אם זה עומד ביחס הזה, בקונטרסט, בניגודיות, האתר נגיש. האזורים האלה המסומנים, מה שמסומן באדום זה לא במקום, זה במשרד סימנו לי, האזורים האלה הם לא נגישים, ואז מי שסובל מהלקות הזאת, שהוא מנסה לגלוש, זה יהיה מרוח לגמרי. זה אותו דבר של הבין תחומי, כל הטקסט הוא בעצם לא עומד בתקן של יחס ניגודיות, ומי שיש לו את הבעיה הזאת לא יכול לקרוא מה כתוב שם, לא יכול לקרוא, בסדר? לפעמים זה לא בא לסדר את זה, לפעמים הניואנסים הם קטנים שהפונט השחור הוא לא שחור, הוא אפור, והלבן הוא לא לבן, הוא איזשהו אוף ווייט, אני שם טיפה בול, טיפה מוסיף איזה פיקסל ופתרתי את כל הבעיה. דוגמה אחרת. זה התחום שאמרתי לכם שפונה לכל מי שסובל מבעיות קשב וריכוז, זה כל האזור של הדברים הקופצים למיניהם, מכירים באתר האינטרנט? כל הבאנרים, כל המתחלפים. אם לצורך הדוגמה, תקבלו רגע אחד ויז'ואל של ויינט, בסדר? בצד ימין למעלה מה יש? טיקר. חדשות. לא נגיש. וויינט בכלל לא נגיש, אבל במקרה הזה, עכשיו כרגע אני מדבר על הדוגמה של הטיקר חדשות. כל הדברים הזזים, התקן לא יודע חוכמות, במקרה הזה של מאחורי המנהל, זה ממש לא כואב, זה לא דרמטי, זה די עדין. אבל התקן לא יודע עדין, הוא יודע זז, לא זז. מה שזז לא נגיש, אם אתה מצליח שהוא לא יזוז, כן נגיש. ואז תמיד עולה השאלה, כי זה מדבר על הבאנרים, על ויז'ואלס, זה מדבר על הבאנר העליון שהוא מתחלף, מדבר על הטיקר חדשות, מדבר על הבאנר הזה, ואז אומרים לי, אבל מה אתה רוצה? שעכשיו נהפוך את האתרים למשהו יבש, מדבר, שלא מעניין את אף אחד, ואף אחד לא רוצה להיכנס? לא. אז יש פתרון הרבה יותר קל, שהתקן מאפשר אותו, זה לשים על כל הדברים הזזים, כפתור פאוז קטן, כמו בטייפים של פעם, מכירים? כפתור פאוז קטן, שכל מי שרוצה, לוחץ, עוצר אותו, ו... יכול להמשיך לגלוש. לא מפריע לך? אל תלחץ. פתרת את כל הבעיה. אם בוויינט היו שמים פאוז כזה על הטיקר חדשות, מה? נכון, אז זו שאלה שתמיד עולה. אתה מתכוון שאני עושה מאוס אובר על הטיקר, הוא נעצר.
אבל זה לא מספיק טוב לי, כי אני רוצה לגלוש חופשי. אני אחרי זה שאני רוצה ללכת לכפתור ספורט, אני עוזז עם האכבר לכפתור ספורט, ואז זה מתחיל לרוץ לי מחדש. אז זה לא פותר לי את הבעיה. זה מה שהתכוונת, נכון? אוקיי. רוצים שמי שזה מפריע לו, יוכל ללחוץ פאוס ולהמשיך לגלוש כרגיל. בסדר? אפשר עוד דוגמה? אוקיי, זה תחום חשוב. שהרבה נופלים בו ולא לצורך. אם אני שואל אתכם, אני באמת שואל אתכם, שאתם מגיעים לאתר ואתם רואים, נאמר את הכפתור ההוא למעלה, מה זה? שמור, וזה שלידו? אין שאלה בך, נכון? אבל אם אני לא רואה, איך אני יודע מה זה? מה? מעולה. אז מה, אתם יודעים, אתם שמעתם את התשובה? אוקיי, יש שני פתרונות. או, אתם יודעים מה, בואו נתחיל אחרת. שמתי לכם את הדילמה אולי בצורה לא כל כך פיירית. אמרנו בהתחלה, שעיוור או לקוי ראייה כבד גולש עם איזושהי תוכנה שמקריאה לו את האתר. זה נקרא קורא מסך או סקרין רידר. מישהו שמע על זה? זה תוכנה שיושבת על המחשב של הגולש. היא לא יושבת בשרת של האתר שלכם. היא יושבת אצל הגולש, והיא מקריאה לו את האתר. בדומה לאיך שגוגל סורק ומקריאה לגוגל את האתר, כדי לקבוע רלוונטיות לביטויי מפתח. כאשר הקורא מסך, הסקרין רידר, מגיע לטקסט, מה שנקרא טקסט חי, איך אני יודע אם זה טקסט חי? אתן לכם טיפ. אם אני יכול לעשות קופי, לצבוע אותו, לעשות קופי פייסט, טקסט חי. אם אני לא יכול, מה זה? תמונה. כשהוא מגיע לתמונה, הוא לא יודע לקרוא תמונה. לא הקורא מסך ולא גוגל. ולכן מה הפתרון? או הפתרון הכי פשוט, שמתחת לכפתור אני שם שמור, טקסט חי, כותב, שמור, אדפס. או אם הגרפיקאי לא רוצה, מקווה שאין פה גרפיקאים, אחת הצרות הכי גדולות של הנגשת אתרים זה גרפיקאים, כי הם חלמו על צהוב, ואתה לא יכול לבלבל אותם עכשיו לא עם קונטרסט, ולא עם טקסט חי, ולא עם שום דבר. אם הוא לא רוצה, אז יש את הפתרון שאתה אמרת, שזה פתרון טכנולוגי פשוט מאוד, שנקרא Alt-Text, זה Alternative Text. רושמים את הטקסט אותו דבר, אבל ברמת הקוד של הכפתור, לא במקום שהגולש רואה, אבל הקורא מסך כן רואה, וגם גוגל כן רואה. ואז פתרתי את כל הבעיה. במקרה הזה של אורט, כל הזרים האלה, אתם מצליחים לקרוא משם מה כתוב? מצליחים? תסכימו איתי שזה אזורים חשובים מבחינתם. זה מידע שהם היו רוצים שהגולשים שלהם ימצאו, או יראו, או יקראו. עם הנעה לפעולה, כל מי שגולש עם קורא מסך, אין המושג מה יש שם. כשאנחנו נמצאים בהדגמות של איך עיוור גולש, אז אתה רואה ואתה שומע, התוכנה מקריאה לו, מקריאה, תמונה, מקריאה, כפתור. זה קופסה שחורה בשבילו, זה חור שחור, אין לו מושג מה זה, והוא לא ילחץ ולא ייכנס. טוב? טוב. אז זאת תמונה פשוטה, זאת תמונה שכוללת טקסט. איך אתה כותב, מתחת לתמונה למשל של שם שדה, אתה כותב שדה, חי שדה, ומישהו תובע אותך, בגלל שאתה כתבת, לא כתבת, שזה שדה עם פרחים לבנים וצהובים. אז אוקיי, אז קודם כל, החוק לא ירד לרזולוציה כזאת, אבל הוא נעצר, אוקיי, תשובה טיפה למורכבת. קודם כל, החוק בעיקר מתייחס לא דווקא לתמונות אווירה. לא, אני מתכוונת לתמונת פוקר. תמונה... אבל, אוקיי, שדה עם פרחים לבנים, יש לי תמונת אווירה. כאשר יש לי כפתור כזה, אני צריך לרשום את המעט שצריך, כדי שהגולש יוכל להחליט אם הוא רוצה ללחוץ או לא רוצה ללחוץ. אוקיי? לא, אני מתכוונת לא לתמונת עיוור, אני מתכוונת לתמונת תוכן. אוקיי. אני רוצה שלמשל תמיד יזהה בין הסביבות, לא יודעת מה, ערבה ולא יודעת, ומדבר. אוקיי. ואני מציגה שתי תמונות. במדבר בזמן זה יש קלניות. אז אני צריכה לכתוב מדבר נגד. מה את רוצה שהגולש ידע? שזה מדבר עם כלניות וזה רמת הגולן עם דובדבנים? אני רוצה שהוא יזהר, זה מדבר
כן, אז אם את מגיעה לרמה של כלניות במדבר, זה הפתרון שאת צריכה לתת. ובתמונה השנייה, כתיף דובדבנים ברמת הגולן. זה מספיק. זה לא, זה שלוש מילים. בעל טקסט וגם טקסט חי, לא רושמים סיפור. אם זה רושמים סיפור, אז פה מלכתחילה, תשתמשי בטקסט ולא בתמונה. מה שכן, חשבתי שאת רוצה להגיד, שפה יש טקסט על התמונה. עוד דוגמה אחת של שימוש בתמונות לא חלופת טקסט, זה הדוגמה הזאת. מה שלפעמים קורה, שהוויז'ואל הזה נוצר עבור הפרינט, לאיזשהם פליירים או מודעות בעיתון או דברים אחרים, ואז לוקחים אותו as is ומעלים אותו לאתר האינטרנט, ואז ברור שהוא יהיה תמונה והוא לא יהיה מורכב מטקסט חי או נגיש. אז אם פה רוצים לעשות פתרון, אני ממליץ על הפתרון שלך, על טקסט, איזשהו קוד קטן, טקסט ברמת הקוד מאחורי הכפתור. החלק המצחיק פה זה שבשיחה עם נציג, אוקיי? זה גם תמונה. אז בעצם מי שגולש עם קורא מסך לא יודע מה כתוב פה, הוא לא ידבר עם הנציג. את זה אני בדרך כלל פוגש בהרצאות של רשויות מקומיות, שכל האזור של התשלומים הוא נגיש והכל בסדר, האזור של הצור קשר לא כל כך, אבל באזורים שלכם אני מניח שאתם תרצו, כן. מישהו מזהה איזה אתר זה? טוב, זה אתר של כנסת... מה? נכון, זה אתר של כנסת ישראל, אז אם אפשר לא לפסס הזדמנות לרדת עליהם, אז יאללה. אבל האמת שלא לא בהכרח במקרה הזה. אני שם את זה בתור דוגמה כדי להראות לכם, להמחיש מה קורה המסך, הסקרין רידר, מה הוא רואה. עכשיו, הוא לא רואה, הוא תוכנה. הוא לא באמת רואה. אבל מה הוא מזהה? מה זה אומר? זה אומר שכל מה שהוא צבע, הוא מוחק. כל מה שהוא תבנית, כל מה שהוא ויז'ואל, תמונה, גרפיקה, מעלים. מה נשאר? מה שסיכמנו, טקסט חי. לא טקסט חי, אין. אוקיי? כל מה שהוא לא טקסט חי, מי שגולש מקורא מסך לא יכול לדעת מה יש שם. תפסים, לא נתקל בזה יותר מדי, יש פה משום מה בין תחומי? אז אפשר לרדת עליהם חופשי. לא, סתם. האזורים של טופס הם אזורים בעייתיים, למה? תדמיינו רגע שאתם צריכים למלא טופס בעיניים עצומות. איך למען השם אני יודע באיזה שדה אני נמצא, ואם עברתי או לא עברתי, אוקיי? ולכן יש חוקיות מסוימת לעולם התפסים, שצריך להיות קשר בין השם של השדה לבין השדה עצמו. במקרה, באתר של מיטל, אוקיי? יש דוגמה טובה. אם אתם נכנסים באתר של מיטל למדור של קורסים, נדמה לי, אז יש למעלה מצד שמאל, טופס רישום קטן, טופס כניסה קטן. אם אתם עומדים על השדה של שם משתמש, לוחצים עליו, הוא מקפיץ אתכם לתוך השדה. ואז מי שלא רואה, אין לו בעיה, הוא יודע שהוא לחץ, הוא נמצא בתוך השדה והוא כותב. אוקיי? טוב, נראה לי ש... אוקיי, עוד דוגמה אחת קטנה ל-PDFים, שזה משהו שאתם נתקלים בו בתחומי העיסוק שלכם. PDF הוא בעייתי קצת, כי הוא יכול להיות נגיש, אבל הדיפולט שלו הוא לא נגיש, ולכן מה שקורה, תראו, זה דוגמה של PDF של משרד החינוך, אתם רואים שיש פה כותרת, יש פה תאריך, רואים את זה? יש פה רשימה עם בולטים, וכאשר זה עם קורא מסך, הוא לא שומר עליו תבנית, כי הוא לא מזהה שיש תבנית. אז הכותרת למעלה נעלמה, התאריך, הוא לא יודע שזה תאריך, אז זה שם רשימה של מספרים, הרשימה עם הבולטים ניתה כמו פסקה, אין, אי אפשר לקרוא את זה. אוקיי? אז PDF זה איזשהו תחום שצריך להתייחס אליו. זה קובץ התקנות, אתם לא אנשים משפטיים, אבל רק בנגיעה אחת, זה מה שנקרא תקנות, כל האינטרנט הזאת, כל הלונה פארק של האינטרנט, זה מה שנקרא חלק מתקנות נגישות השירות, זה סעיף אחד, זה ה-PDF שנמצא בנציבות לשוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, שבמשרד המשפטים, וזה ה-PDF עם התקנות, לא להתלהב יותר מדי, כי ה-PDF לא נגיש. לוחות זמנים. מה? צריך. כן, כן, בכל הקבצים צריך לטפל.
PDFים, סרטים, אקסלים, וורדים, צריך לטפל. PDF טיפה יותר מורכב. אבל PDF, מה זאת אומרת, אם הוא לא קורא רשימה, אבל רשימה גם קיימת בוורד, רשימה... אין בעיה, אם את נותנת חלופה, אם את נותנת חלופה, אז אין בעיה. לא, אם הרשימה נמצאת רק ב-PDF, אז את צריכה להנגיש את ה-PDF. אם את לא רוצה בדיוק, בדיוק, בדיוק ככה. לא, להנגיש. או אם את לא רוצה לעשות עבודה של להנגיש את ה-PDF, לתת חלופה אחרת שהיא כן נגישה. בסדר? בסדר, זה ענה לך גם? שאלת? אוקיי. טוב, בואו נעבור שנייה אחת לחוק. התקנות נכנסו לתוקף באוקטובר 2013, באפריל 14, אוקיי, לפני שנה שעברה, כבר כל הארגונים היו צריכים לעשות סקר נגישות ראשוני באינטרנט, ולרשום תקין לא תקין, ולשמור את זה במגירה, שאם הנציבות מתקשרת, אז אומרים כן, אכן בדקנו, אני בטוח שכולכם עשיתם ואתם מוכנים. מה? מי? הסקר הראשון? לא, החוק הזה, יש לו השכלה גבוהה, יש לה עוד שנה קדימה. לא מכיר... יש תקנות מיוחדות להשכלה גבוהה. אוקיי, נשמח לראות, אנחנו עובדים עם זה הרבה, אני לא מכיר. של הכנסת? לא מכיר, לא מכיר החרגה. מהשבה הקודמת אני יודע שזה בדיוק התהליך. לא מכיר החרגה, ואנחנו עוסקים בזה המון, כולל מוסדות להשכלה גבוהה. יש שני מיילסטונים מהותיים בחוק. שחשוב לי שתכירו אותם. בואו נתחיל דווקא מהאחרון. התקנות לחוק נתנו גרייס בזמן לאתר קיים, אם יש לי אתר קיים, אני יכול להנגיש אותו עד אוקטובר 16. החל מאוקטובר 16 אני כבר חשוף לתביעות ויש איזשהו כנס 60-70 אלף שקל ללא עורכת נזק. ואם אני עושה אתר חדש, פה הנוסח הוא טיפה יותר מבלבל, אז בואו נראה אם נצליח בפעם ראשונה. אם אני עושה אתר חדש, ככל שהוא עולה לאוויר החל מאוקטובר 15, זאת אומרת עוד חצי שנה, ואילך, הוא כבר חייב להיות נגיש בעת עלייתו לאוויר. זאת אומרת, אני לא יכול לעלות אתר חדש בעוד חצי שנה, שנה לא נגיש, ולהגיד, אוקיי, יש לי עד אוקטובר 16, אני אתקן אותו. אם אני עושה חדש והוא עולה לאוויר החל מאוקטובר 15, הוא כבר חייב להיות נגיש בעת עלייתו לאוויר. אנחנו מלווים בערך 150 פרויקטים, חלקם אנחנו מלווים כבר שנה וזה עוד לא נגמר, לא בגללנו, אלא כי התהליכים בתוך הארגון, עם מי שצריך לאשר ועם השיווק ועם המנמר ועם הגרפיקאים ועם בית התוכנה וכן הלאה, הם לוקחים הרבה זמן. אז ככה שלוחות הזמנים שיש פה הם כבר לא ארוכים בכלל. בסדר לגבי לוחות הזמנים? לוחות הזמנים לאתרים סגורים. מה זה נקרא סגורים? סגורים על ידי סיסמה. אוקיי, אז... אוקיי, אז זו שאלה חשובה, העלינו על זה כמה פעמים, כן, אני אקרא את הסוף, העלינו על זה כמה פעמים שאילתות לנציבות, כאשר האתר הזה, הסגור, פונה לקהילת אנשים מוגדרת, את יודעת לזהות אותם, והכניסה היא בדרך כלל עם יוזר ופסוורד, אוקיי? יש מצב שתהיה פטורה מהנגשה. אבל צריך להיזהר, למשל אנחנו מלווים את כל הבנקים, רוב הבנקים הגדולים, יש את האזור האישי או בחברות ביטוח, הוא לא פטור, למרות שזה עם יוזר וסיסמה ולמרות שהבן אדם מזוהה, כי זה פונה לכלל הציבור. אבל אם לצורך הדוגמה, יש לך חברת ביטוח ויש לך אתר לסוכנים ויש 100 סוכנים מזוהים והם קיבלו יוזר ופסוורד, כנראה שתוכלי לקבל פטור. גם אתרים לסטודנטים סגורים הם לא בפטור, לא יהיו גם. לא יהיו בפטור. לא, לדעתי כן יצטרכו להנגיש. לא, לא, אוקיי, בסדר. אני לא ראיתי אישור כזה מהנציבות שאפשר לקבל פטור גורף לאתרי סטודנטים, שפונים לסטודנטים והם לא יצטרכו להנגיש. קשה לי להאמין. אני מוכן לעזור לבדוק מול הנציבות, אנחנו בקשר הרבה, קשה לי להאמין. טוב, מה אני עושה? זה השקף האחד לפני האחרון שהוא חשוב, וזהו. מה אני עושה? מה האפשרויות שלי? אני רוצה להנגיש, מה לעשות?
אני רוצה להתחיל דווקא מהסוף, של לעשות הכל לבד. על פי חוק אתם לא חייבים אף אחד. אתם לא חייבים מלווה, אתם לא חייבים יועץ. זה לא כמו, אתם צריכים אישור מהנדס לאיזשהו טופס 4 או מהנדס שלד. אתם יכולים לעשות הכל לבד, אתם גם לא צריכים את התו של העמותה. הדבר היחידי שאתם צריכים חוץ מלהנגיש, זה כמו שאמרנו בהתחלה, לשים הצהרת נגישות. אבל פה, מה שנקרא עלייה וקוץ בה, זה היתרון וזה גם החיסרון, כי כל האחריות על הראש שלכם. ולכן ההמלצה היא כן לעבוד עם יועץ, אני לא אובייקטיבי, אנחנו עושים את זה, אבל ההמלצה היא לעבוד עם יועץ חיצוני שזאת המומחיות שלו, שתוכלו להראות שעשיתם את מה שהיה מצופה מהארגון הסביר לעשות. לא סתם אמרנו נגיש, יאללה, כי זה לא קורה, זה לא עובד. ואז יש לנו כמה אופציות. אני מתחיל לעבוד את השני, ליווי של היועץ יחד עם בית התוכנה שלכם. התהליך הוא שאנחנו עושים מה שנקרא סקר נגישות, כמו סקר נגישות מבנה, ובית התוכנה מתקן, ואחרי זה יש איזשהו תהליך רישום עם העמותה, וקבלת התו, מסלול אחד. מסלול שני דומה, אבל הפתרון הוא על ידי חברת תוכנה צד שלישי. יש כמה חברות בארץ, שכמו יוזר פרסט ואחרות, שפיתחו תוכנות שמתלבשות על האתר, ומאפשרות לגולש תפריט של גלישה נגישה, ללא צורך בתיקון האתר עצמו. יש לזה יתרונות וחסרונות, זה בדרך כלל יותר קל, כי אני לא צריך לתקן את האתר, אבל מצד שני אני תלוי בצד שלישי הזה, אז כל אחד מתאים מה שמתאים לו. ויש לפעמים מצב שהאתרים הם לא חדשים, ואז אולי הם גם לא רספונסיביים. מה זה רספונסיביים? נכון, שלא מתאימים לניידים למשל, ואז לפעמים הרבה יותר משתלם כבר לעשות אתר חדש, הוא גם יהיה עיצוב חדש, שיהיה נגיש ושידבר גם עם העולם של הסלולרים והאייפדים שנדרש היום. אלה המסלולים. כי שואלים אותי, אוקיי, בסדר, אני רוצה מה לעשות מחר בבוקר, אלה אפשרות, זה מה שצריך לעשות. מה לגבי סלולרים? זה מחייב נגישות? כן. אבל אם אתה רצו לא מותר לסלולרים? תראה, מה זה לא מותאם? קודם כל, עוד מעט כבר לא יהיו דברים כאלה. גם גוגל אומר לך שאם האתר לא מותאם לסלולר, הוא מוריד אותך, הוא הכריז על זה באפריל. תראה, זה כמו שאם אין אתר. אם אין אתר, אז אין לי מה להנגיש. אז זה לא מנגיש. אין אתר, אז אני לא מנגיש. אבל אם אני פונה לתחום של הסלולר, יש לי אתר בסלולר, הוא חייב להיות נגיש. אגב, גם אפליקציה, גם מיני סייט, גם באנר, כל הנכסים הדיגיטליים. מה אם יש אתר קיים, אבל הבעלים שלו כבר לא קיים? מישהו מתפעל את האתר, מישהו אחראי עליו. אין אחראי, אז אין את מי לתבוע. מה? חוקר בנה אתר, שם אותו באינטרנט, יצא לעולם אחר, אתר קיים. אוקיי, אז אין בעלים לאתר, אין ממי לבקש. אין ממי לבקש. אני הייתי מוריד את הלוגו של הארגון. טוב, נושא, בשקף, כן, כן, שקף, אבל כללנו את השאלות בתוך הזמן שלי. שקף אחרון, משהו אחד שאני רוצה שתשימו לב. האתר, כאשר אני עושה תהליך, בואו רק תהיו אותי עוד השקף הזה, כי הוא חשוב לי. כאשר אני עושה תהליך של הנגשת אתר, אני אשאל תכף, אז לא תדעו. כאשר אני עושה תהליך של הנגשת אתר, אז האתר נגיש למתי? נכון, ולכן האתר נגיש לאותו רגע שבו סיימתי את הבדיקה וקיבלנו את התו. אבל מה קורה יום אחרי? זה לא בניין, זה אתר אינטרנט. אז כל הזמן יש דפים חדשים, יש קורסים, יש תמונות, יש מידע חדש, יש סרטים, יש קבצים. והתו תקן הוא כמו טסט, הוא לשנה. אני צריך לבדוק אותו כל שנה מחדש, ואני גם צריך להיות נגיש כל הזמן. אז אם אני לא מפתח איזושהי מתודה של הארגון, איזשהו משהו מערכתי, לשמור על האתר נגיש, יעבור זמן מרגע קבלת התו, והוא ילך אחורה ועוד פעם יהיה לא נגיש. האזורים שבהם צריכים לשים לב הם אזורי הקוד, המתכנתים,
אנשי הגרפיקה והסטודיו, ואנשי התוכן ומזיני התוכן. הצורה שפתרנו את זה, שאנחנו מנחילים את הידע הזה לארגון. מעבירים לכם את הידע, כדי שכל שלושת האוכלוסיות האלה יוכלו להמשיך ולהעלות חומרים נגישים, במקום להעלות אותם תקול, ואחרי זה צריך להנגיש מחדש. אני לא ממליץ, כי זה לא מספיק טוב. הדוחות של האוטומטים לא מספיק טוב, אנחנו משתמשים באוטומטים, אבל גם עושים ידני. סיכום? סיכמנו. הנגשת אתרים היא מחויבות חברתית, אני חושב שזה ברור. היום כבר גם יש חוק, אז אנחנו גם מחויבים על פי חוק. ואני מקווה שהצלחנו להראות שיש פה גם איזושהי חשיבות או כדאיות עסקית לנושא. תודה רבה.